אם נשים לב, מפרשת ראה, שזה פרשה שמירחנו בחודש של אול, נראה שהתורה פתאום משנה פאזה. משהו שלא קורה בכל התורה כולה. תראו, מחודש אלול התורה משנה פאזה. שימו לב, כל הפרשיות עד ראש השנה מתחילות בלשון יחיד. ראה אנוכי נותן לפניכם היום. למה לא ראו? שופטים ושוטרים, פרשת שבוע שלנו, תיתן לך. למה לא תיתנו לכם? פרשה בשבוע הבא, כי תצא. למה לא כי תצאו? פרשה אחרי זה, כי תבוא. למה לא כי תבוא? פרשה אחרי זה, ראש השנה. אתם ניצבים היום כולכם לפני אדוני אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שבטיכם, כל איש ישראל. מה זה? ראש השנה, כולם עומדים למשפט, למשפטיך עמדו היום, כי הכל עבדיך. רבותיי, מי שיש לו משפט על תעבורה, או על איזה קשקוש, הוא כבר לא ישן בלילה ומכין עורכי דין, מכין וכולו רועד, כולו מה, אולי תנו לו איזה שלילת רישיון וכמה נקודות, ואיזה כנס, והוא לא יושן. רבותיי, בראש השנה הולכים לכתוב על כל אחד ואחד מבני העולם כולה, כולם מובנים לפניו כבני מרון. מי לא נשפט כהיום הזה? כל מה שקרה השנה האחרונה, עד רגע זה, האסון של מרון, וכל הצרות שאנחנו רואים, זה נכתב בראש השנה, ונחתם ביום הכיפורים. ביום ראש השנה יכתבון, וביום צום הכיפורים יחתמו. עכשיו הזמן להכין פרקליטים, להכין עורכי דין טובים. מי הם עורכי דין? עשה מצווה אחת, קנה לו פרקליט אחד. עשה עבירה אחת, בר מינן, קנה לו קטגור אחד. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שהולך להיות פה משפט על הכל, על הבריאות, ועל הפרנסה, ועל הילדים. ועל החיים, מי יחיה? אתה, אשתך, ילדיך. כמה אנשים השנה בר מינן שכבר לא פה. שהיו בריאים וצעירים. אלה שהלכו למירון, בריאים, צעירים, צעירים, טריים וחזקים. ברגע אחד, כמה אנשים שהיו בתאונות דרכים ונעלמו פתאום. כמה תינוקות שנפלו לתוך בריכות ונשכחו במכוניות. ועוד דברים טרגיים ירחם השם שלא יבוא ולא יהיה בעם ישראל. כל זה נחתם בראש השנה, ונחתם ביום הכיפורים. עכשיו זה הזמן, רבותיי, לעבוד. עכשיו זה הזמן להתכונן למשפט, ולהכין פרקליטים טובים, להכין לעצמנו, רבותיי, סנגורים, ולהיזהר שלא יהיו קטגורים בר מינן, כי תדעו לכם, עבירה אחת זה המון. עבירה אחת זה המון, לא תתבלבלו, עבירה אחת זה המון. שכל אחד מאיתנו ידע, רבותיי, חייבים, חייבים, חייבים להתאמץ. זה עניין של חיים, זו לא בדיחה. בראש השנה נכתב על הקורונה, שהיא תלך במשך השנה. ויכול להיות שאחרי זה נגזר לנו שהיא תחזור, כי לא הסתדרנו עם עצמנו. נתנו לנו צ'אנס מהשנה לראות איך נראה. כמה אנחנו צריכים להתאמץ. אז חודש אלול אומר לך כל פרשה, ראה, תעלו, אני מדבר איתך יהודי, איתך, איתך, ראה, אנוכי נותן לפניכם היום, שופטים ושוטרים תיתן לך, הלו, תעשה לעצמך משפט, תבחן את עצמך, תבדוק את עצמך, תעשה לעצמך מה שנקרא חשבון נפש, ביקורת עצמית, ביקורת תהיה לא יומתו, תבדוק את עצמך, במה אתה לא בסדר. תתקן, תהיה נחוש, תקבל החלטה אמיתית של גיבור, תחליט, אני את זה לא עושה יותר. מצוות, תבדוק אותם, הגמרא אומרת. נוח לו לאדם שלא נברא מי שנברא. ומשנברא יפשפש במעשיו, ואמר אלה ימשמש במעשיו. אומר הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, הוא מביא דברי הגמרא. מה זה יפשפש ומה זה ימשמש? אומר הרמח"ל, הפשפוש הוא במעשים הרעים. לפשפש, לחפש איפה יש רע, לבאר אותו מן העולם. ומה זה המשמוש? המשמוש הוא במעשים הטובים, כאדם הממשמש בגד.